ביקורת לקוח סמוי לפלטפורמה Ourbox, שבה אני מפרסם את הספרים הדיגיטליים שלי בחינם. פשוט תיכנסו ותיהנו ותיצרו ספרים עבורכם. ככה זה נראה כשאתם מעלים ספר, פה אתם מפרסמים אותו, פה אתם הופכים אותו לפרטי, פה אתם עורכים, פה אתם יכולים לראות את הספר, פה אתם יכולים למחוק אותו. אז קדימה, תהנו.